炸药，需要炸药。C4准备进入，请求炸药。 炸药。 מטורף, תוצאה הזויה לגמרי. הזויה לגמרי, אני תכף אראה לכם אותה, שתבינו על מה מדובר. משהו פסיכי לגמרי, רק מהבעיה שנגמרת לי התחמושת מאוד מהר, וזה משגע אותי שאין לי מספיק תחמושת, אבל אני עושה בהם פה מטווח ברווזים, פשוט ככה. אני חייב תחמושת, זה הבעיה שאין לי. אני חוגג עליהם, פשוט חוגג עליהם. זה גם סרטון ארוך, הוא יהיה בכמה חלקים. הוא יהיה בכמה חלקים. לא, הנה, נגמרה לי התחמושת. איזה זין זה, איזה זין. אני חייב תחמושת. אין לי תחמושת. הנה, דביל, הנה תחמושת. הנה תחמושת. וואלה, מפגר, תעמוד. אני עומד לידו, מפגר, בוא הנה, היי, יו, סטופ, אני דאמו, פאקינג שיט, אני דאמו. בא לי להוריד אותו, בא לי לראות בו, בא לי פשוט לראות בו. אני דאמו, אמו. אמו, נו, אני מבין את כל המשחק שלי, יאללה, על מה? על טמטום. בא לי להוריד אותו, את הבן זונה הזה, תביא לי תחמושת, יא מפגר. יופי, מפגר, קוקסינל הומו. 34-2. אתם מבינים? 34-2. על מה אני נהרג? על שטויות. על שטויות. חתיכת מפגר. דביל.
אני בא מעכשיו אומר לך שאני צריך תחמושת. תקשיבו, זה לא... משחקים מהם עם עדי אמר? לא, איך לקח לי אותו המניה כזו? שימו לב לנקודות, זה לא עד 100, חבר'ה, זה משחק ארוך מאוד. נו מה, כמה כדורים אני צריך להביא לו? פאק! גיאו, דפק קופרימו. ידעתי, ידעתי! עלה לי על הקליימור, יפה. 35-3, זה וואו, זה וואו. זה פשוט וואו. זה משחק ארוך, אני לא יודע עד כמה זה, אבל כרגע אני עומד, כרגע הקבוצה עומדת על 168-82. יהיו עוד, אני מאמין עוד חלק אחד לפחות. משחק ממש... היה פה מישהו, שדבר. באתי להביא לו אצ'ו. תקול, איזה משחק, יאללה. יש שם מישהו, הוא זורק על הידים. איך פרק אותו, תקל, שנראה בי עכשיו חץ. משחק ממש, ממש משחק טוב. אני מקווה שאני... לקחו לי את המקום הראשון. אני תחמוש כל עוד אני יכול. הם שומרים מהצד הזה, זה מצוין. נעשו פלי, פלי מומי שמה. מצוין. ראיתי מישהו פה, עומד. אחד המשחקים הטובים. טוב, מה עכשיו? איפה כולם? יש שם מישהו, ראית אותו? אתה לא בן הזה? יש שם עד מתי? משחק טוב. פאק, למה הם שמים שם קליימורים? נו באמת. טוב, זה זחילה, אני יכול לעבוד, זה לא נורא.
好兄弟非常感激。我需要炸药。יש לי 6 כוכבים, זאת אומרת יש לי כמה? 600 הריגות סך הכל עם הנשק כזה. נחמד מאוד, נחמד מאוד. 41-5. Патроны! Обнаружен вражеский снайпер! Вижу вражеского солдата!
Thank you.
hostile soldiers.